ומאלה שמחלקים את הכסף לאלו שגובים אותו. שני שופטי רעב הקימו מעל מחאה מול הכנסת נגד חוק הוצאה לפועל המורה לשלול רישיון נהיגה לחייבים. לדברי השופטים, לבד מביקורי הזדהות של החקים דוב חנין ועפו אגבריה, הם זכו רק להתעמרותם של מאבטחי משמר הכנסת. אני שובט פה רעב מאז יום ראשון, בגלל שקיים סעיף בחוק ההוצאה לפועל שנקרא 66א. הסעיף הזה מאשר להוצאה לפועל להקף חידוש רישיון נהיגה, להגביל אותו ואף לשלול אותו לאנשים שחייבים כסף בהוצאה לפועל. מציינים במפורש שזה כאמצעי לחץ על החייב לתשלום חובותיו. באופן מעשי, אם אתה נהג מקצועי, ברגע ששללו לך את הרישיון, אז באופן מצחיק, אין לך גם כסף להחזיר את החובות, וזה נהיה מין מעגל כזה. אתה לא יכול לקבל את הרישיון כי יש לך חוב, אתה לא יכול לשלב את החוב כי אין לך רישיון. על אף מחאת שובתי הרעב, ההצעה לביטול שלילת הרישיון לחייבים נפלה אתמול בקריאתה הטרומית בכנסת. 29 ח"כים הצביעו בעד, 48 נגד ואחד נמנע. אתה לא יכול להחזיר חוב אם אין לך מקור פרנסה. זה פשוט. אז או להקשות עליי, או לנסות ולעזור לי, ולהילל כמובן, להחזיר את החובות שלנו, להכיל את הילדים שלנו, לפרנס, לקלקל את הבית. כמה ילדים יש לך? לי יש 8 ילדים. אני רוצה לעבוד, אני לא רוצה את הקצבה. אני רוצה לעבוד, אני רוצה לפרנס. שוללים ממני את האפשרות הזו. הכי פשוטה. חבר הכנסת עפו אגבריה מסר לטלוויזיה החברתית כי הוא לא מופתע מהאטימות של ממשלת ישראל נגד האוכלוסיות המוחלשות, ויפעל לקדם את ההצעה בכל המישורים הפרלמנטריים שעומדים לרשותו. כמו כן, הוא פונה לציבור לקחת חלק במאבק.